איזה יופי. אין? מדהים. אני מאוד שמח שאת אוהבת את העבודה שלנו. אוהבת מאוד. גדול. טוב, כמה זה יוצא? זה יוצא 2,500 שקל, לא כולל חומרים ועבודה. יקר, 2,500. תגיד, אפשר בשחור? בשמחה, למה לא? כן. אוקיי, מוני, עמידת מוצא. שקט, שקט בראש, ראש ישר, עורף משוחרר, כתפיים למטה, גב זקוף, ישבן בחוץ. יפה. ידיים חופשיות, רגליים פסוקות, פסוק יותר רחב. עכשיו, להצמיד ברכיים, להעביר משקל על כפות הרגליים, אתה רואה? עכשיו, תייציב, נכון? רמו שונוב? כן. אנחנו ניתחנו את אשתך. ו? אנחנו איבדנו אותה. אבל איך איבדתם אותה? זה בן אדם זה דבר גדול, איך הולך לאיבוד? לא... אתה לא הבנת. היא נפטרה. מתה. אהה. טוב, מוני, עמידת מוצא. גב זקוף, ראש ישר, עורף משוחרר, כתפיים למטה. אוקיי, ישבן בחוץ, ישבן בחוץ יותר. אוקיי, כתפיים למטה, ידיים חופשיות, רגליים ישרות ונעולות, ברכיים צמודות. אוקיי, להכניס הרפת, להכניס אוויר, יפה, משקל על כפות הרגליים, ולשחרר. בבקשה, בואו נתחיל. שמוליק, שים בבקשה את השקף, כן. כמו שאתם רואים, החברה שלנו משגשגת, המצב לא יכול להיות יותר טוב, המניות בעלייה, העתיד הכלכלי שלנו מובטח. צפו לבונוסים השנה. כן. כן, כמו שאתם רואים, החברה שלנו נמצאת בהידרדרות מהירה, מצב נורא, למעט בירידה, וכנראה שנכריז על פשיטת רגל. צפו למכתבי פיטורים. ביף, נתב"ג 2000 הזה, כמה צריכה לכת? כן, מה? קילומטרים. כמה אנחנו כבר? איזה 20 דקות, לא הגענו לשום מקום. שנייה, נוח. כן, מה זה מתקום? בן 16 מתנהג כמו בן 5. מה שחלה בסוף, וגם בחזייה, מה שחלה. אני תמיד אמרתי שזה... ילדים, אני יודעת שאוהבת... סליחה שנייה. ילדים. אני ואמא רוצים להגיד לך משהו. מה קרה? החלטנו להיפרד. מה? באמת? ידעתי. ידעתי. טוב, אני מקווה שתקבלו את זה יפה. ונעשה את זה כמו שצריך, בלי סכסוכים ובלי מריבות. מה שהיה בינינו, זאת אומרת, לא נשכח את זה כל החיים. זו הייתה תקופה מדהימה. אני מבקש שתקבלו את זה באופן בוגר. האמת היא שזה רעיון לא כל כך רע. צודק, אולי באמת עדיף ככה. אני כבר מזמן חשבתי שאתם צריכים לעשות את זה. הייתם קטנים. טוב, בקשר לחלוקת הרכוש, אז ככה. אמא ואני מקבלים את הבית, החנות ואת האוטו, ואתם ממשיכים לקבל ארוחות לחג ומתנות לימי הולדת. אני לא מבין. אין מה להבין, זה פשוט נגמר. לא רוצים אתכם. בסדר, תסיימו לאכול ותלכו. לא, אין אבל. אין, נגמר. אתה כבר החלטת מה אתה רוצה שיהיה כתוב על המצבה של אח שלך? לא, אני לא... לא יודע, יש לך משהו להציע? אפשר לכתוב כמובן את השם שלו,
את הגיל שבו הוא נפטר, ולהוסיף איש רודף שלום, נעים הליכות, נוח לבריות, אדם אוהב ואהוב. כמה זה עולה? 100 שקל למילה. תחרות, חבל ודי. כן, כן. טוב, תראי, את תצטרכי כתר. וזה לא יחד, נכון? לא, לא, בכלל לא. לא לחבוף ולא להסתרק שאתה. האדון עם ההצטנון תקלה? אני. האיש המדלקת בעין? הגברת עם הכאבי גב? האיש שנפל לבור עמוק? האיש שנפל לבור עמוק? האיש שנפל לבור עמוק? ועוד סיבוב, ו... תן, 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 במקום, וספרינט, חזק, ו... אוקיי, מספיק לדי. אם כן, רוב המבקרים מסכימים שהאזרח קיין של הבמאי אורסון וולס נחשב לאחד הסרטים החשובים ביותר בהיסטוריה של הקולנוע. מי יכול להגיד לי במשפט מה המשמעות של הסרט? אני חושב שהסרט בודק את הפער בין המינים בחברה פטריארכלית, והדמות המרכזית מבטאת את הסקסיזם שהיה נפוץ באותה תקופה. אני לא בטוח שאני מסכים איתך. למה אתה מתכוון כשאתה אומר שהתמה של הסקסיזם הייתה נפוצה? אני אתן לך דוגמה, למשל בקטע שהאוהל אף, ואז רואים את חנה לסלו בתחתונים וחזייה. אני חושב שאתה מתבלבל, אתה מתכוון לגבעת חלפון. אוקיי. אבל אני עדיין חושב שהתמה המרכזית באזרח קיין זה החברה הפטריארכלית. איפה אתה רואה את זה? באופן עקבי, הבמאי מציג את מיניותה של עוגן מול היצריות של טנצר, כשידו של טנצר על העליונה, ובכך מנציח את ההיררכיה הגברית שכבר קיימת. אתה מדבר על שמש. זה אפילו לא סרט. אוקיי, מה... מה קורה באזרח קיין? האזרח קיין, ואתה אמור לדעת את זה, הוא נרטיב קלאסי המגולל את סיפורו של אדם תאב בצע שהופך לפושט רגל מוסרי וערכי. מה שמפתיע, נוכח המאבק שהוא מנהל נגד גרושתו בכדי להחזיר את בנו. מאבק שמתנהל באמצעים דלים בשל היותו דייג קשה יום בטבריה. אתה לא מדבר על אבא גנוב? יכול להיות. תגיד לי! מה קרה? מה זה צריך להיות? מה? אתה היית אמור להפסיד בסיבוב החמישי! לא! אתה היית אמור להפסיד בסיבוב החמישי! ככה סגרנו לפני הקרב! אני הייתי אמור כמעט להפסיד בסיבוב הרביעי, אבל אתה היית אמור להפסיד ממש בסיבוב החמישי! אידיוט! אל תקרא לי אידיוט! למה, מה תעשה לי? אני אכניס לך את המאפק לפצוף! אידיוט! למה עשית את זה? אמרתי לך לא לקרוא לי אידיוט. אתה יודע מה? אתה גם מטומטם. עכשיו אני גם מטומטם. כן, גם אידיוט וגם מטומטם. זה ילמד אותך לקח. שמור על הפה שלך. הערב, סרט קולנוע ישראלי. לא בדיכאון. אני כן. אתה לא. אני כן. הערב. חבק. כשהאהבה שלהם בסכנה, חמישה חברים יוצאים למלחמה. פסר לב שאני מגלגל משהו עם המגלגל. זה היה מטומטם. זה נורא היום. לא. סיפורי בית קפה, הערב. עושים את זה עוד פעם אחת, אני מוציא אתכם מהמים.
דוקטור, יש לנו בעיה קצת מביכה, זה קצת לא נעים לדבר על זה. זה שמוליק. והוא, יש לו בעיה... כן. לגמור. אין לי מושג על מה את מד... אתה יודע שאף אישה לפניה לא התלונ... טוב, לפי דעתי אנחנו סתם פה מבזבזים את הזמן. אני יורד למ... חכה לך במחור. ברוכה הבאה לישראל. כן. היי. שלום. אתה לא נראה כמו בתמונה. לא, בתמונה אני משקפיים, אז אולי עכשיו. עדיין. עכשיו? זה קצת יותר דומה, אבל זה עדיין לא כמו בתמונה. עכשיו? זה מתקרב, אבל זה עדיין לא דומה. אתה בטוח שזה הדרכון שלך? יהיה עכשיו? ברוך הבא לישראל. תסלם. תודה רבה, שיהיה לך יום טוב. אני יכולה כמה פרטים למאגר מידע שלנו? טוב. אחלה. מיקוד? 626-9. רחוב הנוטרים, 23, רמת חן, טלפון 502-1189, תעריף לידה, 3/4/62. יש לך שני ילדים, רונן ועילה, אתה נשוי לרונה בת 34, אתה סובל מדי פעם בהתקפי חרדה, אבל אתה בטיפול פסיכיאטרי, בבוקר אתה אוהב לאכול חביתה עם קוטג' 5%, האוטו שלך נוטה להתחמם, ובקיץ אתה בדרך כלל חוטף פסוריאזיס במרפק שמאל. נכון. נכון. מאיפה את יודעת את כל הדברים האלה? אני מצטערת, על פי חוק הגנת מאגרי מידע, אני לא יכולה להגיד. את גרה עם בחור בשם קובי, יש לך חלוקה חצה אדום, את מסתובבת בבית ערומה ואת חופפת את השיער עם שמפו נגד קסקסים. מאיפה אתה יודע? אני מציץ לך. שלום. אתה לא נראה כמו בתמונה. ועכשיו? ברוך הבא לישראל. חבריה, יהודה לפחד תהיו איתי, בבקשה. כפי שוודאי ראיתם בטלוויזיה, שמעתם ברדיו וזנתם בעיתון, אנחנו המורים החלטנו לנקוט בעיצומים בגלל שלא נענים לתביעות השכר שלנו. לכך ובהתאם לזאת, הלימודים היום התקיימו באופן חלקי בלבד, צר לי. אבל נתחיל, מה? הסכם ריבנטרופ. נחתם בשנת 1900. הסיבות שהובילו לחתימת ההסכם היו... אבל במידה רבה גם... היי, יובל. תשמע, יובל, אני יודעת שבזמן האחרון אנחנו ככה לא ממש מסתדרים, ו... אני יודעת שאמרתי לך שאתה שותף גרוע, וכעסתי עליך שגמרת לי את הגבינה במקרר וזה, אבל... אני חשבתי לפתוח דף חדש בינינו, ואני יודעת שזה יום הולדת שלך היום, ושאתה אוהד מכבי, אז... קניתי לך מתנה קטנה. מה זה? אני פשוט יודעת שאתה אוהד מכבי, אז... זה חולצה של מכבי. כן. וואו. תלבש, תלבש. תודה. ויש עוד משהו קטן, ככה, להשלים את התמונה. וואו, מה זה צעיף של מכבי. כן. וואו. ועוד דבר קטן, בשביל שיהיה סט. זה כובע של מכבי. כן. וואי, אני לא מאמין. בואי נריקי, תשמעי, אני מצטער, אני באמת הייתי שותף חרה, אני... יכול לתת לך חיבוק ונשיקה? בטח, רגע, אבל... יש עוד דבר קטן, שככה בשביל יום הולדת שלך עשיתי לך הפתעה והזמנתי לפה. אני לא מאמין. את החברים שלי. לא! את החברים שלי! חבר'ה! הנה! חברים! שלום.
אתה לא נראה כמו בתמונה. ועכשיו? בבקשה, נסיעה טובה. סליחה, את התקשרת אלינו? את התקשרת אלינו? אני לא שומעת אותך. את התקשרת אלינו? משהו השתחרר במנוע, זה בורג או משהו. על מה את מדברת? אולי כדאי שתפתח את המכסה מנוע ותבדוק. איזה מכסה מנוע? הדבר הגדול הזה מקדימה. תגיד לי, זה היום הראשון שלך פה? אין פה כלום. אתה אפילו לא בדקת. תגיד, בסדר? אתם תיקוני דרך? אני מנויה שלכם ודורשת שירות. טוב, בסדר. היי, נכון, את צודקת. יש פה מברג. באמת, כנראה מישהו שכח אותו. תראה לי. אני לא רואה. היי, מברג שבאמת חפשתי אותו. טוב, אז שתהיה לך נסיעה נעימה, להתראות. סליחה? כן? לא מתניע. למה את אומרת שזה לא מתניע? זה כן מתניע. תגיד לי, אתה עושה צחוק? אתה שם את הקולות עם הפה. גברת, אני מצטער, אני לא יכול לעזור לך. רגע, אתה רוצה להגיד לי שאין שום סיכוי שהאוטו זה יתניע? שום סיכוי. שום סיכוי? שום סיכוי. אז אתה יודע מה זה אומר. אני מנויה עם ותק, ואתה חייב לקחת אותי הביתה. קוגל 22, חולון בבקשה. כן? מר מושונוב? טוב, בדקנו את הכלבה שלך, עזית. תראי, אני מאוד לא רוצה שהיא תסבול. באמת. אם את חושבת שצריך להרדים אותה, אז פשוט תגידי לי את זה. הכל בסדר, אין לה שום בעיה. תראי, אולי בכל זאת, תראי, היא מזדקנת כל יום. אולי תרדימי אותה, אני לא רוצה לקחת סיכונים. אני יכולה להרדים כלבה בריאה לגמרי. תעשי לי טובה, תרדימי אותה, זה... אני לא, לא, באמת. היא ענקית, היא בלתי נסבלת. אני לא יכולה להרדים כלבה רק בגלל שהיא גדולה. זה לא רק זה, אשתי מכריחה אותי כל הזמן לרדת איתה, לעשות לה טיולים ארוכים, לחרצף, להכיל, את יודעת. חשבת אולי למסור אותה? לא, היא לא תסכים. את הכלבה אני מתכוונת. גם אני. הכלבה שאתה רוצה להרדים. לא, זה לא ילך. תשמעי, אם תעשי את זה בשבילי, בוא נאמר שאני אתן לך תרומה גדולה לשיפוץ הקליניקה שלך. כמה גדולה. במחשבה שנייה, הכלבה הזאת באמת מאוד גדולה. מאוד גדולה. עכשיו, בקשר לאשתי... האנטישמיות באירופה הלכה והתגברה, הלכה והעמיקה, יהודים הופלו לרעה ונפגעו בכל מקום, והעולם כהרגלו שתק. עדות מצמררת לכך ניתן למצוא ב-1990 באירוויזיון, שבו ללא ספק הגיע לנו לנצח. כי השיר האיטלקי לא היה משהו בכלל. בוקר טוב. הפטריה שלך חזרה. את כבר מכירה את זה. שוב לקבוע תור לרופא. תגיד, אתה יודע לעשות טריקים? בטח. איזה הפתעה. מה קורה? אין לי יום הולדת היום. אנחנו עושים לך סיבת הפתעה. הפתעה למה?
שכבתי עם אחיך. מזל טוב! אני עומד לפטר אותך מהעבודה. מזל טוב! ההורים שלך סיפרו לנו היום שאתה מאומן. מזל טוב! זה אמיתי? מה פתאום? עבדנו עליך. מזל טוב! וואו, וואו, וואו. זה מזל. אז מה הפתעה? הגיעו התוצאות של הבדיקות שלך. אתה בסיכון גבוה מאוד להתקף לב. אוקיי, בואו נעבור לסצנה מספר 6 ו... אקשן. הו, מתתיהו, באתי לירושלים. היוונים שמו פסל של אנטיוכוס בבית המקדש. קאט, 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 אסיפי, אסיפי, אני לא מבין מה אתה משחק. אני פשוט לא מבין מה אתה משחק. אוקיי, בואו נשאל אותך משהו. מה אכלת לארוחת בוקר? קורנפלקס. לא, מה אתה אכלת לארוחת בוקר? אסיפי אכל קורנפלקס, מה אתה אכלת לארוחת בוקר? אני אסיף! לא, חמוד, אתה השליח. אתה השליח, אתה צריך להרגיש את השליח, לחוש אותו. אתה צריך לדעת מי זה אמא שלו, איך קוראים לאשתו, במה אבא שלו עובד, ומה הוא אכל לארוחת בוקר. המורה למשחק הכי גדול, סטניסלבסקי, אמר שאין דבר כזה לשחק דמות, צריך להיות דמות, אוקיי? אז בבקשה, מה אכלת לארוחת בוקר? קרנולה. לחוש לשליח. טוב, חברים, כולנו ראינו את הדוח של הרבעון האחרון. המצב מאוד, מאוד לא מספק. הצעות, יובל? אני אומר לוותר על השוק הזה. ייקח שנים להחזיר את ההשקעה, אם בכלל. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לוותר, שמוליק. ניתוח שוק ואיתור יעדים. שמוליק, אתה מדבר כמו סטודנט שנה א' למנהל עסקים. מוני. שיעים את כל מסקור. אתה צודק, אתה צודק, אני אוהבת איך שאתה חושב, מוני. כשהולכים על משהו לא מבטרים לקחת ריזיקות כדי להרוויח הרבה מאוד כסף, אני אוהבת את הראש שלך, מוני, חבל שלא כולם פה חושבים כמוך. מה, רגע, מה הוא אמר? קרן, תתעוררי. מוני, אתה מוכן לחזור על הדברים שלך בשביל קרן? היא לא שמעה. אספים, אין פה. כן? ברור, הבנתם? בואו נדבר קצת על שיווק בפריפריות. קרן. מאגר נתונים ממוקד ופרסום נקודתי בשלטי חוצות זה לא רע בכלל, קרן. עוד? יובל? די, פרסום וחסויות במרכזים קהילתיים, זה יפה מאוד, יפה מאוד, סוף סוף קורה פה משהו, שמולי. שמולי, קח את הדברים שלך ולך הביתה. למה? למה? כי אתה שיכור. בן אדם זה דבר גדול, איך בוא נלך? אליהם! רגע. לא רוצים אותך. חיים, איזה חיים? נו, חיים, מה הוא? זה שהוא איש אוהב ואהוב, אדם לא חבויות, שוחר שלום. אהירה כמה, אהירה גרים. מה?